רועי אומר שהשנה הייתה שנה טובה מבחינת הממטרים שבה, ולא יזיק איזשהו גשם. אז הגשם הזה הגיע הלילה, לא יודע אם ירד הרבה, אבל בהחלט הרטיב את הקרקע. כנראה שעד הגשם הבא נחכה לשנה הבאה, אבל אין סיבה שנחכה למסביב לגלובוס. עננים בסך הולכים, אם בהם בדעת פתוח, טוב ללכת בדרכים. אם בהם בדעת פתוח, טוב ללכת בדרכים. עננים שרדים ברגיע, ברחב גאור תפילה. אם נלך ודאי שנגיע, עד סופו של העולם. היום אנחנו יוצאים לטייל במרוקו, שזאת ארץ שקשה לטייל בה עצמאית, ולכן הצטרפתי לטיול מאורגן, אבל בלי חברה ישראלית שנותנת גב, אלא ארגון מקומי, לוגיסטיקה של מלונות, הדרכה והסעות מקומיים במרוקו, חוסך הרבה מאוד כסף, ויצאנו לראות את הארץ הגדולה מאוד הזאת, מטנג'יר בדרום עד לסהרה, הרי האטלס, הערים המלכותיות עם המדינות הצפופות. מדינה זה מרכז לב העיר העתיקה של מרוקו. פגשנו קצת את הזיכרונות של יהדות מרוקו, והיה מאוד מעניין. בואו נראה את הפרק הראשון. וולקאם, שלום עליכם, ארוך בה. הלאה. אהלן וסהלן, אהלן ביקום. במרוקו אין עוד דבר של מה בכך. לצד ארמונות מפוארים, עטורים בעריכים יפהפיים, יושבים מקבצי נדבות מעוותי רגליים. בדיונות של הסהרה, גמלים לוקחים תיירים לסיבוב אל עולם שהולך ונעלם, ובקסבה, שכולה בנויה לבני בוץ אדומות, מוכרים צעיפים וציורים מכל הבא ליד. סמטאות המדינה צרות וצבעוניות, והרי האטלס גבוהים, מחכים להרפתקנים שיתפסו אל הפסגות המושלגות. מרוקו היא ארץ של ניגודים שמצליחים להיפגש. העניים מאושרים באושרם של העשירים, והמוסלמים מתגעגעים לשכניהם היהודים שיום אחד עזבו, והיום חוזרים בהמוניהם כדי לבכות על קברות אבותיהם. בכיכרות הגדולות יש מרפאים בכשפים, וקהל מקומי מריע לבדיחות של ליצן. התיירים קצת נלחצים מהרעש וההמולה, אבל מרגישים שאולי סוף סוף הגיעו למקום שחלמו עליו בחלומות הלילה שלהם. היינו 16, נחתנו בקזבלנקה, ומשם נסענו לעיר הבירה רבת. הקבוצה של טיול השורשים למרוקו, ומעל המדינה, מעל הקסבה של רבת. ויבה מרוקו.
دور بها يا سيباني دور بها دور بها تخدم عليك وعليها طالعة في العقبة النار سعلة فيه طالعة في العقبة النار سعلة فيه دور بها يا سيباني دور بها دور بها تخدم عليك وعليها سرج لي عودي ورا للجمو بس صدول قيدة طمو. It was two Jewish songs, mainly the one Dor Biha Yeshibani. It was an old meaning that someone that is very rich to give money to one of a beautiful lady. She was living just close to him. כמה זמן לקח לה לעשות את זה? אה, וואלה, אני לא יודע, אולי שלוש דקות. תשאל כמה זמן, תשאל כמה כסף. כמה עלה לי, כמה עלה לי? 35. לא נכון, 25. לא נכון, 25, אחי, אז... כמה זמן זה טוב? אה, זה שלוש שנים מחזיק. שלוש שנים? שלוש שנים. חמסה עלק. אז מה למדנו מהטיול הקצר בקסבה? שיש הרבה ישראלים שמנצלים כמונו את חופשת סוכות לבקר במרוקו, וחלק מהם הם מרוקאים אמיתיים, לא מזויפים כמונו. The building in the back, this is the mausoleum of the previous kings of Morocco. One in the middle is the grave of Muhammad the Fifth, the previous king of Morocco, and then in two on the corner of the building down, on the right is Hassan the Second, on the left is the prince Moulay Abdallah. It's like the grave of a father and two sons. המסגד הבלתי גמור של רבאט ששרד מהמאה ה-12. היום השני שלנו במרוקו ואנחנו על הכביש לכיוון שפשואן. עוצרים להתרעננות בעיירת דרכים. בלוטים למחירה. תנסו פעם. המלח הוא משאב חשוב במרוקו, וכאן מייבשים אותו בבריכות. פגישה ראשונה עם מורשת יהדות מרוקו. קברו של רבי אמרם בן דיוואן. There will be like around 3,000 Jews living here in Wazan, in the previous time before. So the place here within a religious feast, Hilula, so many Jews all over the world, they came for the pilgrimage to this tomb. Making the pilgrimage to this tomb just for the people that they suffer from any kind of illness. אם כבר, אז כבר אנחנו פה, לא יועיל, לא יזיק כמו שאומרים, אז אני מבקש באמת, באמת רבי, חביב, תעזור לי עם הגיד אכילס שכואב לי כבר המון שנים ומפריע לי לרוץ. תצפית על העיר שפשואן. הכניסה לעיר הישנה אסורה למכוניות, ואנחנו נכנסים רגלית לרחובות המסוידים בצבעי כחול ולבן. העיירה הוקמה בשנת 1471 כבסיס של הברברים לתקיפת מבצרי החוף של הפורטוגלים והספרדים. אחרי גירוש ספרד התיישבו בה פליטים מוסלמים ויהודים. את הצבע הכחול שבו צבועה העיר משייכים ליהודים שהגיעו הנה בשנות ה-30 של המאה ה-20, והם החליפו את הצבע הירוק שהוא צבע האסלאם. כל סמטה חגיגה, כל פינה הפתעה. התיירים, בעיקר התרמילאים, גילו את המקום בשנות ה-70, בעיקר בזכות הסמים הקלים כמו הכיף, שהוא חשיש לא מעובד, שגדלים באזור הרי הריף שמקיפים את העיירה. קנינו את הסבון השחור ואת הסקראב, ואנחנו הולכות להיות יפות יותר. רחובות עם שמות יהודיים, בן מימון, בן יעקב. אסקרגו. שבי. אנחנו נצר למשפחת צרפתים, אוכלי צפרדעים. חסר קצת מלח. בבוקר חבורה מובחרת יוצאת לצפות בזריחת השמש מגבעת המסגד הנטוש מעל העיר שפשואן. Like Morocco? Yeah, very like! בדרך לטנג'יר עוצרים בעיר המחוז טטואן. יש כאן בניינים בסגנון בנייה ספרדי,
מתקופת הכיבוש של האזור על ידי הספרדים. הגענו לטנג'יר, העיר המרוקאית הכי קרובה לאירופה. איילת אמרה שהתחלתי את הטיול כצלם וגמרתי אותו כליצן. אז באמת תפס אותי פה איזה מוכר כובעים, ובסופו של דבר נאלצתי לעבוד עליו. שילמתי לו רק 20 דירם, שזה $2 בערך. אני חושב שזה אחת ההצלחות הכי גדולות שלי עד עכשיו, סחר מחר עם רוכלים מקומיים. יש כאן מפגש של הים התיכון עם האוקיינוס האטלנטי, ומי מחליט? אנחנו החלטנו שזה המפגש פה, אבל זה באמת ככה? האמת שאני לא יודע את התשובה. עומק המצר 300 מטר, הרוחב בנקודה הצרה ביותר 14.4 קילומטר. הגענו למערת הרקולס. לפי המיתולוגיה היוונית, כאן התגורר הרקולס בזמן שהוא הפריד את אפריקה מאירופה. כל בוקר היה הרקולס לוקח פטיש ואזמל, יוצא מהמערה וחוצב את הסדק, ובסוף בעזרת רגליו הוא דחף את אירופה ויצר את מפרץ גיברלטר. הרחוב במולאי אידריס שוקק אדם ובהמה. ריחות טובים של אוכל מבושל עולה מכל פינה. טאג'ינים מעבילים נפתחים מול העיניים, ורשתות עמוסות בקבב נחרחות על האש מבטיחות טעמים מעולים. במרוקו אוכלים כל דבר עם לחם, והכל מוכן לחגיגת ארוחת הצהריים. הוא קולט כפתה משויה. כפתה משויה. כפתה means minced meat, משויה means grill. משויה. And then sometimes they add some pieces of tomatoes and onion on the top. As we say in Morocco, I told you that the first day, between eating and eating, we eat. אחרי הארוחת שינה, שותים תה והולכים לקברו של הקדוש. Mulay Idris Zarhoni, or Idris the First. He is the first person that has brought Islam to Morocco. It was at the end of the 8th century, exactly 782. Means that this person, he has brought Islam and the Arabic language to Morocco. What is the important things for a Muslim? You know that we have what we call them the five commandments of Islam. This is very important to be a Muslim, real Muslim. We have to practice those. So the five commandments, we go to believe that there is one God, to believe to his prophet as Muhammad and all the previous prophets. This is very important. From Abraham to our prophet Muhammad. The second is to pray 5 times a day. The third is to fast in Ramadan, which is a holy month for us as a Muslim. Then the fourth is to give the charity to the poor people from your income during the whole year. And then the last is the pilgrimage, to go to Mecca. ממש בקרבת מקום נמצאים שרידיה של עיר רומאית, שהיא אתר מורשת עולמית של אונסקו, העיר וולובוליס. My name Abdul Karim. Normally Abdul Karim. Abdul Karim Caesar. Caesar. No, but Caesar just joke. This is a very important Roman city in Morocco. It's a big city. The area before is like a 42 hectares, 20,000 people they live in. 20,000 people. This city is called Volubilis. Volubilis is a Latin name, but Volubilis means in the flower. הרומאים כנראה חשבו שהגודל כן חשוב. במקנס, אחת הערים האימפריאליות של מרוקו, יש ארמון מבוצר ענקי שהקים השליט מהמאה ה-17 מולאי איסמאעיל, שבעזרת צבא של שחורים שהגיעו מעבר לסהרה, כבש את מרוקו ושחרר אזורים שלמים מעול הספרדים והפורטוגלים. כאן היו מחסני החירום, רובות הסוסים ומאגר המים לשעת חירום של מקנס. אין לנו זמן רב ואנחנו נכנסים לסיבוב קצר בסמטאות המדינה.
מחוץ לשוק יש רחבה גדולה ובה פעילות רבה של כל מיני מציגי הצגות, לוחשי נבואות, מרפאים בעזרת לטאות ושאר אוכלים מעניינים. שלום מיכל, הערב ליל הסדר, מה הולך לקרות פה בשריד היום, בערב? הערב 320 מסובין ומסובות יבואו לחגוג איתנו את ליל הסדר. התוכניה כרגיל תהיה מורכבת בעיקר מקטעי קריאה של האגדה, הרבה שירה בציבור, כמה סולנים, ריקוד, יהיה טעים ונעים. הבנתי שאנשים מבחוץ מובילים את הנושא המוזיקלי. ספרי משהו, מי הם? כן, יש זוג מקסים שקוראים להם צליל וסלעית בירן. הם מנחים ערבי שירה. סלעית היא הבת של חגי פרידמן ויעל. ובשמחה הם יעזרו לנו לעשות את ליל הסדר, להלהיב. להוביל את השירה. אוקיי, אז שיהיה חג שמח לכולם, גם למי שלא בשריד, וכמובן לאלה שחוגגים כיד המסורת המקומית, ונתראה במגזין הבא. חג שמח. חג שמח לכל בית שריד.